חברים, שישי של חיקויים הבטחנו להם? הבטחנו להם. אז במקום שאלות אני כותב לכם פה עכשיו איזה חיקויים אתם רוצים ותרשמו לי, ואז אם אני יודע לעשות את זה אני אעשה לכם את החיקויים, הולך להיות היסטרי. הערבים נוהרים לקלפיות באוטובוסים, רבותיי, לא בשביל להצביע, אין לכם מה להילחץ, הם נוהרים כשיש מבצע היום בזקן והים, 50% על כל סנחים ויג'מיל. אוי פקרי, אתה זמר כמו שאני בלם אחורי בבני סכנין. איך עושים אותו? שכחתי? צריך להגיד משהו. קשה. כן, אבל צריך. אני רוצה להודות לך שרשמת יורם ולא יורם. מה אתה אומר בליל? יום, מה זה יורם גאון, איך אני מתרגש לראות אותך. יורם, יא טמבל. חביבי. מה קורה חבר? חומה. אני רוצה לספר דבר. או שיהיה זה קל, זה לא מסובך לעשות את זה. בקיצר, מה אני רוצה להגיד לכם? חרא עונה עד עכשיו. חרא עונה הכי חלשה שלה. לא מבין מה הביאו לי את התימני הזה גם כן לידי. כל היום אוכל את הראש, אוכל את הראש. יום, תראו מה זה, לפני כמה שנים הבאתי ילד לעולם והתפוח לא נפל רחוק מהעץ. בואנה זה מטורף, יצא בדיוק כמוני. איך קוראים לו הילד הזה? מה זה צריך להיות הדבר הזה? 4,462 האנשים שלחו לי בקשות לחיקויים, 4,461 רוצים שאולי. מה זה הדבר הזה? איזה כיף, ירנה, מה קורה מותק? אבא? בטח אבא, תראה איזה דבר. את יודעת כמה חיות אף פעם לא היו לי? היה לי ג'ירפה, היה לי ג'ירפון, היה לי טיגריס עם משבצות, היה לי מדוזה של אקווריומים, היה לי ג'ירפה למוחת קומה, היה לי אריה עם גשר בשיניים. וואו, איזה חיקוי ישן. כמה אתם עוד רוצים חיקוי של הבורר? עם כל הכבוד למשה איבגי, לא יודע מה הוא עושה היום, אבל אף אחד לא זוכר את הסדרה. נכון בולדוג? סיידי צרפתי וקווין הארט בדו-שיח? אתה לא עובר, קווין, אתה לא עובר, אתה שר באנגלית, אני לא מבין את זה. He wasn't ready. The raccoon was standing there, he did like this, bang, bang, and disappeared into the dark. Bang, התרגשתי, שבת פה עם האישה היפה הזאת, דרוזי שאפה, זה על דאפה, וזה מדהים שזה יצא ממני, כאילו, תרגש, אחר זמר. זה מקרה ואך אני אוהב לעשות את זאב, בן אדם של היום, שהוא מדבר מכובד. אני זוכר שעשינו את הסרט חגיגה בסנוקר, איזה סרט זה היה, זה היה שיער בן אדם, תראה מה זה דן, אף אחד לא זוכר שאנחנו קיימים כאילו. אתה נוסע על כביש החוף, ממולעה שני אורות, איך אתה יודע אם זה מסעי או שני אופנועים? מפעיל וישרי. תלך למשרד הרישוי, תגיד להם אתה לא מגיע למה אתה אני רוצה שתזמיעו לי לבחירות למפלגת קופה ועבודה. כל הקופאיות של ישראל הולכות לעזור לי, אנחנו הולכים לנצח את בנימין נתניהו, ואם לא נצטרף אליו יחס מגעיל, תקווה. מה אתה רוצה? קראת לי דוד, מה זה הגועל נפש היובש הזה, מה זה צריך להיות? מה אתה רוצה? תדע לך שזה עוד לא מוקרם, יופי שזה עוד לא מוקרם. מה זה הגועל נפש הזה? מה זה מתכון שעוברת שלו מדור לדור? ועכשיו זה הגיע לי. I would like to say to everybody in Israel, I will not come to perform there, not one more time. I don't like it there. I don't like the people, I don't like the music. הערב ביצאת צדיק נדבר איתכם על אותו אינסטלטור שרלטן מנש פריים. הוא שם לכם מגנט על הדלת וממגנט את הכסף שלכם ישירות לקיר. אירנה ממי, מה קורה מותק? מה קורה אבא? נו שאולי, כפר עליך, מה אתה לא רואה אני מתנוקת? כפר עליך, נו תזוז כבר, תזוז שאולי, תזוז כפר עליך. בוקר טוב, אנחנו בתוכנית מה בוער עם רזי ברקאי כל בוקר 7-9 כאן ברדיו 103, והיום אנחנו מארחים בתוכנית את הראפר מספר 1 בישראל, מר רון נשר. שלום רון.
טוב, נו, תעשי לי טובה, יפית. יאללה, בואי נתקפל לך הביתה, כבר נמאס לי כל היום, הילדים אכלו לי את הראש, אני לא מסוגל כבר. ואורי, עוד פעם תעשה את בלגנים האלה, מוציא לך את הבטריות מהשלט של הפלייסטיישן, שם אותו בגל הישן. אז הגענו למגרש, פתאום בא שייב עם עוד אחת מהמשימות המטורפות שלו, שהרידה לנו את אמות הסיפים והקפיצה את אייל גולן לריב עם אושר קסרי על המגרש. מה קורה? מה, גילית את נפלאות הבמבה? מה זה הדבר הזה? איך מאבא כזה מכוער יצא ילדה כל כך יפה? אני יכול להבין? מה זה השטויות האלה? מה זה אמור להיות? מה זה הדבר המטורף הזה? אז לאלה שחושבים שמודי ורז נשמעים אותו דבר זה לא, אז כן, אנחנו פה באצטדיון הסנטיאגו ברנבאו, מקום בו בעוד מספר רגעים יעלה אורי שמוצניק על כר הדשא. מה אני אעשה, אופירה? מה אני אעשה? את מביאה לי את כל המפגרים האלה פה, אופירה? מה אתה שאני אעשה? מה אתה שאני אעשה, אופירה? מה? אל תרוג עליו, אני לא יכולה, אני לא יכולה. הופה, זה טוב, זה מדלק, ספורט וואו זה תמיד היסטרי, ספורט וואו זה גם ג'וי זה ג'וי, זוכרים את ג'וי? זה ירד מהמדפים מאז, אז עכשיו זה וואו זה וואו, זה הטירוף, המעדן הגולן זה מעדן הגולן, טרפת. בתאריך ה-25/3/2083 נתפס אותו שמוצניק כאשר הוא עולה על האופניים ולא יודע לבדל. מה קרה בגורלו של אותו שמוצניק? בפרק הבא של קולבוטק. דווקא מקודם עשיתי הוריו, אז אם פספסת את החיקוי המדהים והמרהיב הזה, תחזור אחורה ותראה אותי עושה לו ספילפיליטוס קלפה. אח שלי היקר, קודם כל הבאת אותה בפלואו מדהים, יש לך ילדה מאלפת, ואני באלבום החדש של רון חכו לשיר בטהובן, שיר אדיר. תראי, זה יהיה בעייתי לחתום אצלך אצל ברוך, אתה יודע שהוא לא אוהב אותך. מה זאת אומרת לא אוהב אותי? חבל על הזמן, אני הבן אדם הכי טוב בארץ. תרים טלפון לברוך, תגיד לו שאני מבקש שיסלח לי ושיחזר אותי לגרמניה. למה אם לא... יאו, בן-אל, אמרתי לך שאם נטוס לחול זה לא יעבוד. לא משנה אם נביא את ג'יי בלווין או מייקל ג'קסון. מה אתה רוצה? הוא הכיר אותי באיזה מסיבה, אמר לי בוא נעלה על השיר המאפן שלכם. אמרתי לו בסדר, מה אתה צועק עליי? ברוך, מה אני אגיד לך? זה דרך חיים, זה צורת חשיבה, זה אמונה בצדקת הדרך. אתה הבנת את זה ברוך? בחייך חסיסו, אותי צריך שענע, אותי צריך שענע, אתה יודע שאני מערך. בחייך, אתה הצבעת מערך? לא, הצבעתי ליכוד, אבל אני מערך. Be very, very quiet. I'm hunting rabbit. אולי זה טירוף מה שקרה במפלגת העבודה, והרבה זמן לא ראיתי דבר כזה, ואני הייתי ראש ממשלה לשבוע וחצי. עדי ליאון זה רק פרצוף, כי IQ אין לו יותר מדי, אז עדיף לא לדבר. ויש לי יותר מדי שיער, אני לא משתיל זקיקים. אבא, אח יקר, אתה לא, אח יקר, אבא, שיהיה, אח יקר, אתה לא מבין, תראו, אבא, אבל, אחים שלי, ממש בקרוב, כל הדברים שעשינו לכם, ועשינו מלא דברים טורפים, חבל על הזמן, אין דברים כאן, אני מת להראות לכם, אני מתרגש, חבל על הזמן, אני מתרגש קיל גרנות, ישראל בודי. My name is Paul Heyman, and I am the advocate for the reigning, defending, universal champion, Brock Lesnar. זה תפיר, הוא הגיע אלינו פה למרפאה במצב של נקע, לכאורה נקע פשוט, אבל זה לא וטרינר, זה וטרינטור. זה קל, זה אני לא ילד, אבל גם לא זייב, בטח לא שפנפן. אני דורבן שיודע לקלוע בזמן, ומכאן תפתח את הדמיון שלך, תראה לאן זה מוביל. יובל סמו זה קל, זה לא מסובך בכלל לעשות יובל סמו. תראה מה זה, אני באמצע, בכלל אני ישן עכשיו, אבל אתה רוצה שאני אעיר את השכנים עם יובל סמו? בסדר, שמה לך, תביע זבל. זה גם קל, שנייה. בלון כחול.
אוי, מפלגת העבודה היא מפלגה לוחמנית, לוחמת ונלחמת, וגם שאני לא נמצא בפנים, אני אלחם על ראשות המפלגה ועל כל מה שצריך בנוגע למפלגת העבודה. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria, cabrón. Plata o plomo. Oh my God, you're so delicious. I would like to take your face. I like beach. אנחנו כאן באצטדיון הלאומי במטה אשר בברזל, מקום בו בעוד מספר רגעים יעלו נבחרת ברזל נגד ארגנטינה, והולך להיות משחק מטורף. אני אוכל לך את המעיים, אני אוכל לך את הציפורניים, אני אוכל לך. I will not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you. זה בסדר, זה הטוב, אבל די עם החיגועים להיום, אנחנו נעשה לכם סרטון לפורים ממש בקרוב. זה בסדר, זה טוב, זה נהדר. תגיבו לי מה אתם חושבים, יש את זה בהיילייט. Say hello to my little friend, man. Say hello. Oh, nice. Oh. Say hello to my little friend, man. אם כן, אנחנו כאן באצטדיון טדי, ואיזה שעה והללויה. Do you want to know how I got these scars? בואנה גלעד, תראה איזה שרירי אתה, זה מטורף, אני מסתכל על התמונת פרופיל שלך ואני לא יודע אם זה אתה או שזה לוח סודוקו. בואנה זה מטורף, כמה ריבועים. Come WrestleMania? What? I'm gonna drink some beer? What? Drink some more beer? What? Smoke some cigarettes? What? Drink some more beer? What? And win the goddamn title. מיקי ליל, מיקי ליל,